שלום, אני הייתי רוצה היום לדבר על כמה דגשים של שלב קידוח הכלונסאות, דברים שאנחנו צריכים להקפיד בשטח בשלב הזה. אלה דברים מאוד חשובים, מכיוון שהכלונסאות, מלבד זה שהם מחזיקים את כל הבניין, ביצוע לא נכון של הקידוח ושל היישום של הכלונסאות יוביל בסופו של דבר גם לסדקים שאנחנו נראה במבנה, וזה יכול להופיע החל משנה אחרי הבנייה וגם כמה שנים מאוחר יותר, דברים שמאוד מאוד מפריעים בעין. קודם כל, הכלונסים שמגיעים, אנחנו נרצה שהם יגיעו מרותחים. אנחנו יכולים להרכיב אותם בשטח, הפועלים יכולים לחבר את העמודים לחישוקים או לקבל אותם מרותחים. נעדיף שהם יגיעו מרותחים, ככה הם חזקים יותר, וככה אנחנו יכולים לוודא באמת שכל כמות הברזל שאנחנו צריכים נמצאת בתוך הכונס. כלומר, אם הפועל יבוא וישים חישוקים, לפי התוכנית הוא צריך כל 20 סנטימטר לשים חישוק, ובפועל הוא שם כל 40. בפועל מה שזה מוביל לזה שבעצם יש לי חצי מכמות הברזל בכל כונס. אנחנו היינו רוצים שמכונת הקידוח שאנחנו מזמינים לשטח תתאים לסוג הקרקע שיש לנו. אנחנו נעזר ביועץ הקרקע שיגיע לשטח, ייתן לנו דוח קרקע, ועל פיו אנחנו נזמין את מכונת הקידוח. אם אנחנו נזמין מכונה שהיא חלשה מדי, שלפעמים קבלנים רוצים לחסוך ולהזמין מכונה שהיא לא מתאימה לשטח, דבר ראשון, העבודה עצמה תתארך, ויכול להיות גם עד 3 ימים של קידוח למגרש פשוט, ובנוסף לפעמים המכונה עצמה לא תצליח לקדוח את סוג הקרקע שיש לנו פה, מה שיוביל לקידוח לא לפי העומק שאנחנו צריכים. אם אנחנו צריכים 12 מטר, אז יהיה קידוח בפועל של 10 מטר, כיוון שהמכונה לא תצליח לקדוח את הקרקע. אחרי שאנחנו קודחים, אנחנו נקפיד לצקת תוך 3 שעות מרגע החפירה, וזאת על מנת למנוע קריסה של חול לתוך בור הקידוח בחלק התחתון שלו, מה שמוביל בפועל בעצם לקיצור עומק הקידוח. אם אנחנו צריכים 12 מטר לפי התוכנית, אנחנו לא רוצים שחול יקרוס למטה ויהפוך את זה בפועל ל10 או 8 מטר, ולכן אנחנו נשתדל לקדוח ולצקת באותו היום. אחרי שאנחנו יוצקים, אנחנו נפלס את גובה כל ראשי הכונס בכל המגרש לאותו גובה. בדרך כלל הפועלים משתמשים בשטיכמוס, שזה בעצם על ידי כלים שלובים. אנחנו מוודאים שהגובה של כל ראשי הכונס הוא באותו גובה. בשטח פה השתמשנו בלייזר על מנת לפלס את ראשי הכונס, נותן לנו תוצאה הרבה יותר מדויקת ואחידה ובאופן הרבה יותר פשוט בשטח. מה עוד רשמתי לי? אנחנו מקפידים להשתמש בשרוולים. מה המשמעות של השרוולים האלה? השרוולים האלה, מלבד זה שהם מונעים לנו היווצרות של פטריה של היציקה על גבי הקרקע, שזו תופעה לא טובה, ומלבד זה שהם נותנים לנו פילוס של גובה הכונס, יש להם חשיבות בזה שהם מונעים את החיכוך בין האדמה לבטון. החיכוך בין האדמה לבטון מוביל בסופו של דבר לתלישה של הכונס כלפי מעלה, והפעלה של כוחות אנכיים על קורות הקשר שיש לנו פה בבניין, מה שיוביל בסופו של דבר לסדקים ברצפה. ואת זה אנחנו מונעים על ידי שרוול בגובה של 2 מטר שאנחנו מכניסים בתוך האדמה מפני הקרקע. התנועות האלה של הקרקע הן יותר משמעותיות ככל שהן קרבות למפלס הקרקע, ולכן אנחנו נשתמש ב2 מטר מגובה הקרקע כלפי מטה. בקרקעות שהן תופחות והפעילות שלהן היא הרבה יותר משמעותית, אנחנו לא נשתמש בקרטון, אנחנו נשתמש בשרוולים שנקראים מיני פייל. אלה שרוולים מפלסטיק תלת שכבתי שגם עמידים לאורך הרבה יותר זמן, הם לא מתכלים כמו הקרטון, ויש להם יכולות טובות יותר למניעת החיכוך בין האדמה לקולנס. אחרי שאנחנו בעצם ביצענו את כל הקידוחים, אנחנו מוכנים ואנחנו פורסים
את החוטים מקווי הבניין על מנת לייצר את הדיאגונל ולוודא שאנחנו נמצאים בתוך תחום קווי הבניין ושהרצפה שלנו בדיוק בגודל שהיא צריכה להיות. אלה הדגשים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון בשלב הכלונסאות, ולדברים האלה צריך להקפיד שאנחנו נמצאים בשטח כל הזמן כדי לראות שהדברים מתבצעים באמת בהתאם לתוכניות.